סיפור, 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 מי רוצה סיפור? סיפור, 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 אנחנו רוצים סיפור. והיום הסלסילה שעשתה מסיבה. הנה אני מעלה לכם את הסיפור. תראו אותו. רגע. הנה. הסלסילה שעשתה מסיבה. את הסיפור הזה אני לא יודעת להגיד לכם מי כתב, כי מצאתי אותו באינטרנט. עשיתי לכם אותו עם תמונות. בואו נתחיל. בפינת המטבח עמדה סלסילה, והחליטה בליבה לערוך מסיבה. את עצמה היא קשתה בקישוטים וחשבה, הפעם אזמין את משפחת העדרים. השמועה מפה לאוזן עברה, בכרם, בפרדס ובמטה, כי לכל הפירות ידוע היה שמסיבה כזאת מזמן לא הייתה. במטבח השולחן היה ערוך, הסלסילה גם כן מוכנה ומחכה. הדלת נפתחה ונכנס התפוז. ברוך הבא, סלסילה אמרה, האם למשפחת העדרים אתה שייך? כמובן, בוודאי ענה התפוז, פלחים לי בפנים, בקליפה עבה בחוץ. יופי, אמרה הסלסילה, יישאר למסיבה. והנה שוב נפתחה הדלת, ובפתח עמדה בננה מגונדרת. גם אני שמעתי שיש מסיבה, ואליה מיהרתי בשמחה. האם למשפחת העדרים את שייכת? שאלה הסלסילה המחייכת. יש לי קליפה ואפילו אהבה, אך אינני עגולה, וזאת תוצרה. אם כך, הצטערה הסלסילה, תבואי שוב שבוע הבא. נשיקה חרישית נשמעה, ובפתח עמדה אשכולית צהובה. האם למשפחת העדרים את שייכת? שאלה הסלסילה המחייכת. כמובן, די האשכולית אמרה, פלחים לי בפנים ובחוץ קליפה. יופי, ענתה הסלסילה, הישארי למסיבה. אל הפתח כולם מביטים, לימון ותפוח אדום יחד מגיעים. שמענו שיש מסיבה כאן, האם אפשר להצטרף גם? האם אתם שייכים למשפחת העדרים? שאלו הפירות בסלסילה מחייכים. אני לא, התפוח נעצב, ואני כן, הלימון שמח. הלימון מוזמן להיכנס, והתפוח בשבוע הבא לחבריו יצטרף. למנטינה חיננית וכתומה, אל המטבח התגלגלה. גם אני לעדרים שייכת, האם למסיבה אני מוזמנת? כמובן ענו הפירות בסלסילה, לה חיכינו, הבה נתחיל במסיבה. האתרוג והפומלה מכתב שלחו, להצטרף למסיבה הם לא יכלו. בפינת המטבח סלסילה עמדה, היא כבר לא הייתה ריקה, אשכולית, תפוז, קלמנטינה, לימון חגגו בה את מסיבת העדרים היום. זה היה הסיפור על הסלסילה. אני מזמינה אתכם בבית לחפש סלסילה, למלא אותה בפירות הדר ולשלוח לי תמונה שלכם עם הסלסילה. נשיקות, אני מתגעגעת אליכם.